כשראיתי את הדוח ממש התבאסתי, אבל אז ראיתי עוד איזה פתק והסתכלתי וראיתי שזה שלכם ואמרתי, טוב, נראה מה זה. הרבה שמחה, אחרי יום או יומיים קיבלתי מייל שאתם משלמים לי את הדוח. וואו, איזה יופי המטבח. תודה. תגיד, יש לך פה בונזו? לא, אין לי בונזו. אני יכול לקנות. מעולה, יופי.